הלו? שלום גיל, מדברת גבריאלה מאהובות הקיסר, מה שלומך? בסדר. מה אני יכולה לעזור לך, גיל? גבריאלה, זה לעזור לי? אני חושב אני כתבתי לך. אתה רוצה לרכב, נכון, אבל אתה רכבת קודם, היו לך שיעורים בעבר? אין, היו לי שיעורים בעבר. אני שלחתי לך תמונות? לא ראיתי. לא ראיתי, אוקיי. לא פתחתי אולי, כי רק ראיתי זה ממש מוכה אתמול אחרי העבודה, ואני יודעת שהבטחתי לך לחזור אליך, אבל תמונות לא ראיתי. אוקיי. אז נהדר, איזה סגנון אתה רוכב, אנגלי? כן. טוב, אין שום בעיה להתחיל לצלול לקו, בשמחה. מי מאמן כרגע? יש לנו כמה מאמנים, יש לנו אסף שטומן בקפיצות, יש לנו את שיר בן יהודה, יש לנו קניה, יש לנו כמה וכמה. ומה אתה מעוניין במיוחד מהכיוון שלך? אני מעוניין מישהו שגם עם קפיצות, השאלה היא, הוא יחיד, אוקיי. אבל תראי את התמונות קודם, לא ראית. אני פשוט גם כאן אצלי בבית באיזה פגישה, אז זה פשוט פחות פנוי עכשיו לדבר הרבה. בסדר גמור, אז תתקשר אליי היום בערב. אני פשוט יוצאת עכשיו לחבל לעבוד, כן. אז אני לפני הערב ממילא לא בבית. בסדר? אז כן. בשמונה והלאה. כן. אוקיי, בסדר, אבל תראי את התמונות קודם. זה לאן שלחת אותם? לאינטרנט? למייל שלי? למייל שלך, לא למייל שלך. אני שלחתי אותם לפרטי, להודעה פרטית בפייסבוק. כי אני לא ידעתי מהמייל שלך. אוקיי, אז אני אשדוק. בסדר גמור. ביי. ביי, נתראה. תודה. ערב טוב. ערב טוב, גבריאלה. מי זה? זה גיל. היי גיל, כן, אני פשוט עכשיו רק סיימתי לעבוד. אני הבנתי שאתה כבר קפצת קודם אצל מי, אצל דני, היי? אצל מי קפצתי קודם, אני לא, אני הייתי בביתן אהרון, זה נסגר. בביתן אהרון, כן, אוקיי. כן. אוקיי. את קיבלת את ה-MMS. אני ראיתי את התמונות, כן. כן, אוקיי. בסדר, עכשיו תגידי עם המדריכים, מי זאת קסניה ומה היא עוסקת? לא, שיר היא יותר, יותר מתאימה לך, שיר היא גם מלמדת גם קפיצות, היא גם מלמדת דרסאז' ויש את אסף שטורמן שגם הוא עובד והוא גם מלמד קפיצות, זה מה שהוא בעצם עושה. אוקיי, אז אני חושב שיר, אבל השאלה היא באיזה ימים היא מלמדת? היא מלמדת גם שישי. גם שישי זה בטח בבוקר, מאיזה שעה, עד איזה שעה? היא מתחילה לימי לי ב-9, אבל אפשר לדבר איתה, אני אשלח לך את הטלפון. כן. ואני רוצה לדעת, לך יש סוס משלך? מה? לך יש סוס פרטי? יש לי, אבל אני לא מסודר עכשיו להביא אותו. למה, איפה הוא עומד? הוא עומד אצל בגנות, אצל ארנון בלפונטה. אצל ארנון, כן. כן. אוקיי. וזה סוס ציטוט? זה סוס שכשאני הייתי, הייתי רוכב עליו הוא קפץ. היום הוא, בגלל שהוא כבר תקופה ארוכה עבד ברכיבה טיפולית ולא כל כך לספורט, גם זה מעט מאוד פעמים, לא כל כך במצב שהוא היה, הוא גם עוד אותו בן 20 השנה. כן, אוקיי, אז צריך לתת לו את המלוכה שלו, בואו לי. כן. טוב, אז גיל, את מה שנעשה, אני אעביר לשיר את הטלפון, או לך את הטלפון שלה, היא עכשיו עדיין מלמדת, אז תנסה לתקשר איתה, תשלח לה אס-אמס, תקשר איתה, ואני גם מודיע לה ש... שאתה מתכוון להתקשר אליה, בסדר? כן. ליגה, אז רק עוזרת איתך את הפרטים, אם אתה רוצה לבוא פעם לרכב איתה. כן, אוקיי, אבל צריך לתאם שעה, זה לא... ברור, היא תתאם איתך, היא תתאם משיר, היא המדריכה שלי שמתאמת לעצמה פחות או יותר, כי המסגרת עומדת, יש מסגרת גדולה. אוקיי. אבל יומי שישי אני נותנת לה יד חופשי, זה היום שהיא מהבוקר עד הערב עובדת, אז בסדר, ויש דווקא עכשיו יש מקום, אני יודעת יש לה מקום אחד פנוי, אני אופילה אולי שניים, אז אני נותנת לך את הטלפון שלך, בסדר? הטלפון שלה, אבל תשלחי לי את זה ב-SMS כי אני לא ארוך לשאול את זה.
לא, לא ברור, אני אשלח ב-SMS, בסדר? אוקיי, תודה רבה. בבקשה, גיל, ביי. היי, שלום גיל, זה גבריאלה, מה נשמע? בסדר. גיל, ככה, אנחנו שמנו לב שאתה ממש קופץ באופן רציני, וברמה כזאת אין לנו א' כל סוס, שתיים, כל הסוסים שלנו ממש מבוגרים, ומישהו שבאמת יכול לקפוץ ברמה שלך הוא צריך את הסוס משלו. אז אין לנו בעיה שאתה רוצה לקף אצלנו, אבל זה צריך לבוא בתנאי שאתה בא עם הסוס שלך. אוקיי. הסוסים שלנו כבר ממש מתקרבים ל-18, והם רק עוד עובדים עם ילדים קטנים. אין לנו בכלל מבוגרים שבאמת רוכבים ברמה שאתה רוכב. אז בהתאם גם הסוסים שלנו כבר בני 16, 17, 18, הם לא יכולים לעשות שום דבר כזה. אתה מבין, הם עושים רק עוד שיעורים למתחילים, ולמי שיש לו אספירציות ורוכב ממש ממש טוב, יש להם סוסים משלהם. אוקיי, אוקיי, בסדר? אוקיי, תודה, ביי. היי גיל, מה שלומך? זה גבריאלה, מה קורה? מה קורה? גיל, אני רוצה לבקש ממך לרדת מהעניין של שיר ולהפסיק להטריד אותה. לא מטריד אותה. אם אתה עוד פעם, שקט עכשיו. אם אתה עוד פעם אחת מרים לטלפון, אנחנו מקליטים את כל השיחות, ואני אגיש תלונה במשטרה והפחדה. אתה עוד פעם אחת מרים לטלפון, רק עוד פעם אחת אני שומע על זה. אני מבקש ממך, רד מאיתנו, אמרנו לך, את כאן, אוקיי? אני הסברתי, אני בעל הבית, כן. אתה לא הולך להטריד אף אחד מהמדריכים שלי. אני אמרתי לך מה הסיבות, ובזה נגמר העניין. עוד פעם אחת אני שומעת שאתה פונה למישהו מהחווה, זה פעם אחרונה. אני פשוט אגיש תלונה במשטרה. טוב, בסדר, אוקיי? תגיש לי, אין בעיה. מה? הבנתי אותך טוב. לא.